שלום, קוראים לי מוטי לוי, אני בן 32, אני גר ביפו, נולדתי בירושלים, יש לי אח תאום זאב ולשנינו יש מכשירי שמיעה. את הבעיית שמיעה קיבלתי בגיל 7 ואני מרכיב מכשירי שמיעה מאז, שזה יותר מ-25 שנה. אני מתעסק באימון ספורט, אני מאמן של נבחרת ישראל בסקי מים, ובמקביל אני לומד תכנות, פיתוח אתרים, מוטו לחיים, פרופורציות, לקחת את הכל בפרופורציות. תחביבים יש לי הרבה, וזה כיף לי, גלישה, סקי מים, גלישת גלים, קייט סרפים, כל סוגי הגלישה. צייר או לקרוא או לכתוב, נגרות אני גם אוהב. כן, אני מאוד אוהב מוזיקה, אומנים שאני אוהב, ג'ק ג'ונסון וג'ון מייר וכל החבר'ה עם הגיטרות והמוזיקה הצ'יל, במיוחד שיש בלוטוס במכשירי שמיעה, זה מעולה. נגישות זה 50-50. אני לא מצפה מהחברה לעשות את כל הדרך בשבילי, ממש לא. אני צריך לעשות והחברה צריכה לעשות, זה צריך להיות 50-50. זה בשבילי נגישות, זה ששתי הצדדים עושים את זה. טוב, אני מניח שאם הייתה לי את האפשרות לשנות משהו בנגישות בעולם או בארץ, אז בעצם הייתי פשוט דואג ליותר אמצעי נגישות, בין אם זה מדרכות ובין אם זה שפת ברייל לעברים ושפת סימנים לחרשים. פשוט נותן יותר אמצעי נגישות. אז אני מוטי, ואני גם מדריך בעמותת נגישות ישראל כבר כמה שנים. אני שמח להיות חלק מהמשפחה הזו, ותודה רבה.